ששומעים מ"פ זה אחד שהוא אחראי, יש תחתיו קצינים ואז יש חיילים. עם זה שהוא היה כאילו פיקוד בכיר, הוא הכיר כל אחד בפלוגה ברמה אישית, ידע בדיוק מה עובר עליו, ידע בדיוק מה הוא צריך. ממש דמות קרובה, ממש כמו של חבר, שאפשר לדבר איתו ואפשר להיות פתוח איתו. ועם זה הוא היה עדיין מפקד. מפקד זה דמות מרוחקת. מפקד זה אחד שבא ונוזף בך כשאתה לא בסדר, וזה אחד כשהוא צריך לתת את הפקודות, וצריך לדעת להוביל את החיילים גם בשדה הקרב, אז הוא צריך להיות דמות שהיא סמכותית, והיא גם לפעמים מאיימת. ולהצליח לעשות גם וגם, זה משהו שהוא לא נפוץ באנשים בכלל ובצבא עוד יותר, כי הרבה מפקדים מרגישים את הצורך של להוביל, אז זה מקשה על החיבור האישי. ולמרות האחריות הגדולה, החיבור האישי זה היה דבר שיעידו פה כולם, היה כל כך בולט פה. אני רוצה גם לספר על המקצועיות, כן? אייל היה שומינו, היה המפקד הכי מקצוען שנפגשנו איתו, וכולם מספרים את זה עליו. בכל מסגרת שהוא היה בה, הוא התיר חותם של מקצוען אמיתי. ושמעתי מההורים שעוד כחייל זוטר, כאילו לא כאחד שהוא עכשיו מפקד, כחייל בקורסים, כשהוא מתחיל, אז הוא היה מסיים קורס, הוא היה מסיים איזה מסגרת שהוא היה נמצא בה, והוא לא היה הולך לפני שהוא אומר בעצם לאנשים שאיתו איך צריך להשתפר לאבא, איך זה צריך להיות כדי שזה יהיה יותר טוב. וזה מה שהוביל אותו גם בפיקוד, שהכל צריך להיות תמיד במגמת השתפרות. ואני יכול להגיד שבמלחמה אנחנו לחמנו תחתיו, כאילו, איך שזה עובד בלחימה זה לא, אנחנו בגבעתי, אבל גבעתי זה חי"רניקים, אבל יש לו גם שריונרים, כן, חבר'ה שבאים עם הטנקים, חבר'ה שבאים עם ההנדסה, ולשומינו היה מאוד חשוב שקודם כל נכיר אותם, נכיר אחד את השני. בסוף אנחנו נלחמים ביחד ונדאג שיהיה לנו מפגשים משותפים במהלך הלחימה, להביא אותנו למקומות שהם יותר בטיחותיים ושנפגש ביחד ונכיר אחד את השני. וככה מתוך המקצועיות וההובלה מצאנו את עצמנו בפלוגה שהיא בעצם בגודל של גדוד. שומינו היה תחת פיקודו גם את כל הפלוגה שלו, בעצם את הגבעתי, אבל הביאו לו עוד כוח של הנדסה נוסף, והביאו לו עוד כוח של דינאי נוסף. היה שלבים במלחמה שהיינו, כאילו לרוב אנחנו עובדים בכלים, אז יש 6, 7, 8 כלים. היה שלבים במלחמה שהיינו, הגענו עד 14, 15 כלים תחת פיקודו של שומינו. כל המבצעים המיוחדים שבהם השתתפנו, אז תמיד הגדוד מקבל משימה, המשימה הכי מיוחדת, הכי מסוכנת, קשה, תמיד מגיע לשומינו, כי עליו הכי סומכים, ולנו, לחיילים שלו, זה גאווה להיות חייל של שומינו, כי אתה יודע אני אומר, אני חייל של שומינו, אז אומרים, אתה במקום טוב, זה מקום רציני. וזה מתבטא במשימות שקיבלנו, זה מתבטא בהצלחות שהיו לנו, כן? היה שלב במלחמה שאמרתי לשומינוב, אני רוצה אחרי זה לצאת להיות גם מפקד. הוא אמר לי, אני חובש. אמר לי, מה יש לך? אתה חובש? תמשיך בכיוון הזה, אתה טוב בו. אמרתי לו, כשאני רואה כמה מפקד מקצוען, זה משמעותי, אז אני רוצה גם להיות כזה. אז הוא אמר לי, מה אתה מתכוון? אמרתי לו, תקשיב, זה הכי פשוט. כל הפלוגות לידינו, כל המסגרות שלידינו, היו אירועים שליליים, כן, היו אנשים שנפצעו, היו חלילה גם אירועים קשים שחיילים נהרגו. ובסוף אנחנו פה נלחמים כבר, באותו שלב זה היה, אני חושב, 4 חודשים לתוך המלחמה. אני אומר לו, פלוגה שלמה, בלי אף אירוע שכאילו, היו לנו, אבל תמיד בזכות הזהירות שהוא נקט בשבילנו הייתה מעצבנת, כי הוא החמיר איתנו מאוד, שזה נהלים לא לצאת מהכלים באזורים מסוכנים, זה נהלים של מתי אפשר ללכת לשירותים, כן, תתאפקו עכשיו יומיים כי אי אפשר.
ובשבילנו זה היה מאוד מעצבן, אבל אמרתי לו, אני מבין שמפקד מקצוען זה אחד שמציל חיים של חיילים שלו, ששומר על החיים של חיילים שלו. ואז הוא, בתשובה שכל כך אופיינית לו, הוא אמר לי, תשמע, יש מקצוע, אבל זה גם המון מזל. כי שומינוב גם היה אדם מאוד מאוד ענב. הוא לא היה מוכן כאילו אנחנו שהדרנו אותו, ככה, כמו שישראל אמר, הרצנו אותו, הוא לא קיבל את זה בטוב. זאת אומרת, הוא לא אהב את היחס הזה, הוא רצה... אז הוא אמר, יש גם הרבה מזל, כאילו להוריד מהקרדיט שמגיע לו על זה. וזו תשובה שאופיינית לו, כי הוא באמת, למרות ההצלחות שאנחנו כפלוגה היו לנו המון הצלחות לאורך המלחמה, הוא תמיד זקף את זה לזכותנו. זאת אומרת, תמיד הוא היה בא, כשאנחנו יוצאים מעזה, היה מכנס אותנו, והוא אומר, זה בזכותכם. אתם, סיימנו קו שאנחנו שומרים על היישובים בציון, קיבלנו, ככה הוא סיפר לנו, קיבלנו הצטיינות מהמפקד הכי בכיר. והוא אמר, זה אתם, זה בזכותכם. וכל פעם תמיד אמר, כאילו לתת לנו את הקרדיט, לתת לנו את הכבוד, שזה בעצם הוא. וזה גם משהו שהוא לימד אותנו. הוא היה מדבר על זה הוא היה מדבר איתנו על אחריות. אולי אני אתחיל במשהו אחר. הרב פה דיבר וסיפר על הניצול זמן, אז כשהגענו פעם ראשונה, שיחת פתיחה עם אייל, עם שומינוב, אז הוא אמר, טוב, אתם כולכם חיילים צעירים, ככה ישבנו על הרצפה, אני זוכר שזוכרים היינו בפלחיש, ישבנו על הרצפה שם, ואז הוא הגיע, הוא אמר ככה בזריזות לפני שאנחנו ממשיכים בלוז, אני רוצה להספיק לדבר איתכם לא בפני כל שאר החיילים. הוא אמר לנו, תקשיבו, אתם חיילים חדשים, עכשיו הגעתם לפלוגה, הצבא זה מקום קשה, הצבא זה מקום שוחק, הצבא זה מקום שאתם עלולים להידרדר במקום שבו אתם נמצאים. כן? הוא דיבר על ניצול זמן, הוא דיבר על היכולת להיות, כן, יש מקום שאנשים מדברים לא יפה אחד לשני, הוא אומר, תקשיבו, תזכרו שהמקום שאתם בו עכשיו, איתו אתם רוצים להמשיך. ואל תיגררו בגלל הצבא, בגלל המשימות הקשות, למקום אחר. תישארו במקום הזה. והוא אמר, יש לכם משימות, כן? אנחנו עושים משימה, יש מנוחה. הוא אמר, בין המשימות, תעשו לעצמכם לוז. אל תקשיבו רק למפקדים, תעשו לעצמכם לוז נוסף שאתם קובעים לעצמכם. הוא אמר, אם אתם רוצים שזה יהיה אימון, תעשו אימון כושר. אתם רוצים ללמוד, ואז הוא עושה לנו הרבה לבחורי ישיבות, הוא אומר, אתם תשבו תלמדו תורה. אבל את כל אחד פה, שיפצע ואיך הוא מנצל את הזמן שלא יהיה זמן בין לבין. והנקודה הזאת היא הייתה משמעותית, כי הוא לא אמר את זה והלך, הוא וידא אותה. זאת אומרת, הוא רצה לוודא שאנחנו באמת עומדים בזה. אז אם הוא רואה חבר'ה שככה מתבטלים, אז הוא היה אומר, אל תבטלו, אל תתבטלו, תעשו משהו. וככה כל פעם היה זורק איזה עקיצה בצחוק וחיוך בצורה שמעלה חיוך, אבל שתמבין את העוקץ, כן? כמו משגיח. בא ואומר לך, יאללה. אז היינו אומרים לו, תקשיב, אנחנו עוד נחזור לישיבה, ואז שם נלמד תורה פה, ככה להיות אז הוא אמר לנו, אם עכשיו תתבטלו, זה לא שתשתנו כשתגיעו לישיבה. איפה שאתם צריכים להיות, אתם צריכים להיות הכי טובים וללמוד, זה אפילו בעזה, כן? בעזה, מ"פ זה אחד שיש לו... הוא היה אומר לנו, אני לא ישן בלילה מהאחריות, מהפחד. הוא היה אומר, משימת חיי שכולכם תחזרו בשלום. הוא לא הקל ראש לרגע, וכאילו אני מספר לכם על זה שהיה לו 12, 14, 15 כלים בפלוגה, אז זה לא שהיו תחת אחריותו וככה, הוא ידע כל זמן נתון איפה כל אחד נמצא, וזה רמה של שליטה, זה בזכות האימונים שהוא קיבל מאשר בשחמט. שהוא ידע בראש שלו למקם איפה כולם נמצאים, וכשהיה אירוע, אז הוא היה מיד עולה בקשר, בלי בכלל, הוא היה עולה בקשר, יודע מול מי, אתה אמור להיות שם, נכון? מה היה? תן דיווח, טפל בבעיה, מה שעלה באותו רגע. ואני חושב
שהרמת מקצועיות הזאת, יחד עם הקשר האישי המיוחד הזה, הוא הותיר בנו חותם מאוד עמוק. אני עכשיו, בדיוק היינו עכשיו בימי קליטה למילואים. אנחנו סיימנו במסגרת של הסדיר ונקלטנו לג'וד מילואים. במצב הנוכחי בעם ישראל זה מהר מאוד, המעבר משם. יש לנו כבר עוד, מיד אחרי החגים יש לנו זימון מילואים, אז פגשנו את האנשים שם, שאמורים להיות איתנו במילואים. ואני שומע, יש שם חבר'ה מדברים על חוסר אמון בפיקוד, קשיים, חוסר אמונה במשימה, וכאילו שום דבר מזה לא חווינו אנחנו, והיינו באותם מקומות. אבל כשהיה לנו מפקד כמו שומינוב, אז אתה סומך עליו בעיניים עצומות, ואתה הולך אחריו לכל מקום, והוא גם דואג לתווך לך ולהסביר לך כל משימה שיש, למה היא חשובה ולמה עושים אותה. והוא דואג גם שתדע שאכפת לו, שאם קשה לך הוא רוצה לשמוע את זה. והדבר הזה הוביל שאנחנו, היה לנו חוויה כל כך טובה, גם בתקופות של מלחמה, כאילו תקופות הנוראיות כמו מלחמה, היה לנו סך הכל חוויה של, היה לנו מישהו שם שדאג לנו, וזה באמת אחרי נפילתו, זה היה ממש כמו, כאילו, מה עושים הלאה? כאילו, איך מתקדמים מפה? כי נוצרה איזשהו, כאילו, איך אפשר? ואז היינו צריכים לחזור ולהיזכר בדברים שבעצם הוא לימד אותנו לאורך כל הדרך, שהוא לימד אותנו גם להיות כאלה. כן, הוא היה אומר לנו על תפיסת האחריות, הוא היה אומר, אתם גם צריכים להיות בתחושה, כן, הוא מ"פ, אבל הוא אומר, אני מרגיש אחראי לכל דבר שקורה פה בפלוגה. הוא היה אומר גם לנו, אתם גם כן צריכים להרגיש אחראי לכל דבר שקורה, תמיד מסגרת גדולה מכם, תמיד עוד שלב. ואני חושב שהמתנה הזאת שמקבל מפקד כמו שומינוב, זה פשוט מתנה אדירה לכל חייל. זה עשה לנו את השירות, עשה לנו את כל ממש. והנקודה שהכי נצרבה בי, ועם זה אני אסיים, אבל הנקודה שהכי נצרבה בי זה הנקודה של חיים שהם כולם תמיד על פי הערכים שאתה מאמין בהם. כי הוא היה אומר לנו את המשפט הבא, הוא אומר, כל החלטה שלך, כל החלטה שאתה עושה בחיים היא בעצם הכרעה ערכית. היא החלטה, כי יכולת לעשות כל דבר אחר, אבל בזה שבחרת לעשות את זה, החלטת שזה מה שחשוב לך. זה הערכים שלך. והוא אמר, אתם צריכים להסתכל על ההחלטות בצורה הזאת. כל החלטה שאתם עושים היא הכרעה ערכית. מה חשוב לך? והוא היה אומר לנו, בעיקר בתקופה של המלחמה, זו תקופה, הוא היה חוזר על זה, ממש מטרה חוזרת. זו תקופה שבה צריך לשים את כל מה שקשור אליכם בצד, ולהתרכז רק בעם ישראל. להיות כל כולכם בשביל עם ישראל, וזה לשמוע את זה כל פעם מחדש, ולראות את זה, ממש לראות את זה, כי שומינוב היה אמור להשתחרר, והאריך שירות כי אמרו לו שצריך אותו, ועוד פעם היה אמור להשתחרר ואמרו לו צריך אותך ונשאר, ובעצם היה שם משהו שאתה רואה דוגמה אישית חיה, לזה שאין, הוא אמר את המשפט הבא שכאילו, שזה פשוט נצרב לפני שנכנסנו לעזה, הוא אמר, ממש בכמה ימים אחרי שמחת תורה, הוא אמר, אין יותר שומינוב, יש רק עם ישראל. אחרי המלחמה, אני אחזור. אחרי המלחמה, עוד פעם יהיו הדברים שאני רוצה, החוויות שאני רוצה, היה לו תוכניות גדולות ללמוד, היה אומר לנו, אני רוצה ללמוד פיזיקה, אני רוצה ללמוד רפואה, אני רוצה ללמוד כאילו תורה, אני רוצה ללמוד, היה לומד הכל. פעם אחת שאני ככה מתכנן לומר משהו אחד ואני רץ עם המחשבות, כי פעם אחת ישבתי איתו באיזושהי משימה, ואז הוא מתחיל ללמוד איתי, כאילו מתחיל להרצות לי בעצם. אני מנסה ככה, אבל הוא מלמד אותי סוגיית ייאוש שלא מדעת ובא במציאה. ואז משם הוא עובר ואומר לי, זה מאוד קשור למה שהפילוסוף, רגע, אני אזכר בשם שלו, הפילוסופיה של האבסורד, איפה הוא? יש קרוב, קאמי. אז הוא אומר לי, זה ממש דומה למה שקאמי אומר בספר שלו על זה, והוא מחבר לי את זה לסוגיה שבא במציאה, ואז הוא אומר לי, אתה יודע משהו?
למדת גם רבי נחמן? אמרתי לו, תשמע, בישיבה אנחנו גם לומדים, כן, למדתי גם, אז הוא אומר לי, אז יש לו תורה ס"ד, שם הוא מדבר על החלל הפנוי. אתה מכיר את המושגים? אמרתי לו, קצת, אז הוא מתחיל להסביר לי תורות עמוקות בקבלה, ואיך שרבי נחמן מסביר אותם, והוא אומר, ועכשיו תבין, והוא שוזר הכל ביחד, ואתה מבין שזה בן אדם שאומנם לא למד את הדברים האלה באף אחד באיזה מוסד, הכל הוא למד את עצמו. כן, הוא עוד לא היה באוניברסיטה ולמד פילוסופיה, והוא עוד לא היה בישיבה, כאילו נכון, הבנתי, הוא בא ולמד איתכם, אבל למדתם פה תורה ס"ד של רבי נחמן? מניח שלא. יכול להיות שפה הוא למד איתכם יהיו שלא מדעת. אבל זה אוטודידקט שהכל הוא לומד בעצמו, ומפתח את העולם הפנימי שלו, ומנחיל את זה גם לאחרים. והדבר שאני הולך איתו, וכל כך משמעותי לי, זה הנקודה הזאת של כל החלטה שאנחנו עושים היא הכרעה ערכית, ואנחנו צריכים להיות אנשים שעומדים מאחורי הערכים שלנו, מאחורי האמונות שלנו, ופועלים על פיהם. וכשיש תקופות כמו כאלה שעם ישראל נמצא בצרה, אז אם אנחנו מאמינים שעם ישראל זה דבר שחשוב לנו, אם אנחנו מאמינים שלהיות חלק מעם ישראל שם עלינו איזושהי אחריות, אז יש זמנים שצריך לשים הכל בצד ולהיות טוטליים למען העם שלנו. וזה ככה דבר שהולך איתי בצורה מאוד חזקה בתקופה הזאת. וכאילו, אומרים על צדיקים במותם נקראים חיים, כן? כי התורות שלהם הולכות עם התלמידים שלהם לאורך זמן. אז אני חושב ששומינוב היה מפקד, אבל הוא היה גם מורה, הוא היה גם מחנך, הוא היה חבר, הוא היה באמת, הוא היה הכל. ובזה שאנחנו, הכינוס פה הערב, שהחברותות שלו מכל מיני מקומות והחיילים, הוא הולך איתנו, כן? אני לא יכול לתאר לכם כמה פעמים ביום, לא רק עליי, גם אני עדיין נמצא במסגרת עם חלק מהחבר'ה שהיו איתנו בצבא, אנחנו אומרים מה שומינוב היה אומר על זה, או מה היה פועל, מה היה אומר לנו פה. ואני רוצה להזמין, אולי נעשה את זה בצורה שלא כולם יצטרכו לבוא לעמוד פה, כי אז פחות אנשים יבואו, כי זה ככה מעייף טיפה, אבל אולי לעמוד במקום ולשתף בסיפור, במקום שבו זה פגש אתכם, זה הולך איתכם, התורות האלה, הדברים שלמדנו משומינוב. זה יכול להיות גם סיפורים מהצבא, אני מניח שיש פה אנשים שגם היו רוצים לשמוע סתם סיפורים מהצבא איתו, ואני משאיר את זה, מישהו רוצה לפתוח, מישהו רוצה לדבר? אם לא תדברו, אני אמשיך לדבר, יש לי פה, אני יכול עד מחר. אולי? אתה גם תבוא לפה. זה מ"מ, זה מ"מ. זה המפקד של המחלקה. טוב, תודה לך, תספר. שלום לכולם, ערב טוב, זה מקליט. עכשיו זה יותר טוב, האמת, אני ברשות המשפחה כמובן, שלום, העדן, יקרים, כמובן כולם, חבר'ה החיילים, אברכים. שמי יצחק תורג'מן, הייתי מ"מ תחת אייל. וזהו, זכיתי לשרת תחתיו, מעבר לזה שזכיתי לשרת תחתיו, זכיתי להיות חבר שלו. זאת אומרת, חבר זה לא במובן של, טוב, כאילו, היינו ביחד קרובים, אלא יותר במובן של שיחה, של קשר שהוא, יכול להגיד, כן, יותר עמוק. טוב, ככה ניסיתי לחשוב, האמת שאני, ברשותכם, סליחה, לא הכנתי משהו חדשה, אבל קצת מהמחשבות, לשתף. הגעתי לפה בשלט, שראיתי שהכנתם, אז הייתי מגמר את הכותרת, כי היה תערוב על אפיק אימן. האמת שזה משפט שהוא כל כך אייל, ולדעתי פעם דיברתי איתו במשפט הזה אפילו, הייתי ככה בידיעה.
אבל הפסוק הזה בגדול מתאר את דוד המלך, שהצמאון שלו לאלוקים, מתאר את זה כמשל לאייל, שהוא נמצא על המים, והוא בעצם הורג בעין. הוא נמצא בסוג של כניעה, של צמאון. ואני חושב שזה אייל, כי כל הזמן שהיינו ביחד, שראיתי אותו, גם אם זה בלחימה, גם אם זה היה לפני כן, מכבים שתפסנו, יכול להיות סתם בשעות הפנאי שאייל היה יושב בחדר, תמיד הוא היה בחיפוש מתמיד, תמיד הוא היה בצמאון כזה שלא פוסק. תמיד הוא שאל שאלות, תמיד הוא חקר, ברמה כאילו מטורפת. היה עולה מולנו בקשר לפעמים. כאילו חידות אצלו בסופשים, על פרשת שבוע זה משהו שהוא קורה כל סופה, זה לא משהו שהוא נדיר, היינו מחכים לזה. בנאמר יכולים לתאר, היינו מחכים יום חמישי, יאללה, מה אומרים פרשת שבוע? תן לנו חידה, שומענו. כאילו זה היה שיחה. מעבר לזה גם לפני כן, שתפסנו קו, אז בקשר, היינו עולים בקשר, עושים משחק. עכשיו שתבינו, הקשר הפלוגתי צריך להיות משהו דומה. זה לא משהו שמדברים בו ככה בעל הנעלה, לפחות בפלוגות אחרות. אצלנו זה היה חי, תופס. חבר'ה שהיו מגיעים לפלוגה, מצטרפים אלינו למשימות, אז הם היו אומרים לי ככה, בוא'נה, שמע, איזה כיף אצלכם, אפשר לדבר, אפשר לעשות שטויות. עכשיו, אם היינו אומרים לו שזה שטויות, הוא היה כנראה סוגר את הסיפור, אבל ידע שזה עמוק, ידע שזה מביא חיים. אז שוב, אני חושב, החיפוש הזה, התשובה זה משהו שהוא, אני בכוונה אומר תשובה, כי אני נמצא ככה בתוך הימים של לילוד, מה שאני מתעסק בו. אני לאחרונה הגדרתי לעצמי יותר טוב את המושג תשובה, אחרי שחברתי מהצבא, בישיבה אני ככה תופסת מזווית שונה. הרבה פעמים תופסים את התשובה כמשהו טכני. עשיתי משהו, בוא נתקן, רמב"ם, לקחו תשובה, יאללה, קדימה. והאמת היא זה גם ברמב"ם מובן, אבל התשובה היא בסוף היא משהו פנימי, משהו מנוע פנימי, חייב לבוא בפנים, חייב לבוא אני כוסף לזה, אני צמא לזה, אני רוצה את זה, אם זה לא בוא לי בפנים לעשות תשובה, אז מה זה משנה שאני עושה ככה? זה לא משנה כלום. ואייל פעם אמר לי, באחד הלימודים שלמדנו, הוא אמר לי, כבדרך אגב, אז ממש ישב בחותם, הוא אמר לי, שמע, אתה חושב שאכפת לי לשים כובע שחור וחליפה שחורה ואיזה חולצה לבנה? אתה חושב שאכפת לי לקום כל בוקר, לשים תפילין? לא אכפת לי. אבל אם זה לא אצלי, אז מה זה שם? עברנו, המשכנו לדרכנו, אבל זה היה כל כך כאילו לחפש משהו אמיתי, משהו מבפנים, שלא יהיה ככה מהשפה ולחוץ. והגאונות שלו היא ממש ליוותה אותו בכל הדבר הזה. זהו, אני חושב שכאילו, מה אני לוקח מהיום הזה? קודם כל תודה לכל המארגנים, אני חושב שזה ממש, כמו שטובי אמר, זה ממש יחיה את הדבר הזה, שככה שומעים דברים, מדברים, במיוחד בימים האלה שאנחנו נמצאים. ואם אני רוצה לקחת ממשהו מאייל, אני כל הזמן, אתם לא מבינים, זה פשוט תופס אותי כל כך הרבה ביום, שאני חושב על אייל. במיוחד עכשיו שחזרתי ללמוד קצת בישיבה, אז הבנות חדשות שמתחדשות לי. פתאום אני אומר, בוא'נה, את זה הוא ידע. חבל שזה אני לא יכול לשתף אותו. אם הוא היה פה עכשיו, היינו מתפלפלים עד הבוקר. זה קרה, עד הבוקר הם יושבים, מתחילים בהורדת פקודה, וממשיכים עד שזה מתחילים בבריאת העולם, הר סיני, כניסה לארץ ישראל, סיפור אמיתי. והוא היה פשוט, הוא אחז את הכל. הרבה פעמים הוא היה משאיר לי אבק, לא ידעתי מה לענות לו, ואני בתור מייצג הדת בפלוגה, צריך לענות תשובות יפות, ולא היה עובד לי. וזהו, אם אני לוקח מפה משהו ככה בימים האלה, אז אני חושב את החיפוש הזה. זה משהו שהוא היה חזק אצלו. לעשות דברים באמת, ללמוד, לשאוף לידע, לנצל את הזמן, זה משהו שהוא היה מטורף, לילות. היינו יכולים לחזור ב3 בלילה עם פעילות, אבל לא לפני המלחמה. ב3 בלילה עם פעילות באזור שכם,
ואני נכנס לחדר אחרי שאני בודק שהחבר'ה כולם תקינים, דרך ציוד וכל הדברים. אני מגיע לחדר, אני מצפה לראות אותו, מה שנקרא, שוכב על המיטה וישן. אני רואה אותו עם רמבו, בטוח, מורה לרוחים, או 8 פרקים. הוא אומר לי, תשמע, בוא תראה איזה משפט. מה אתה אומר על המשפט הזה? ככה, אתה נכנס אליו למשרד, אתה רואה אותו פיתח, פתאום סיפורי מעשיות על המדינה. כאילו זה משהו שהוא לא היה רגיל. חיים לא ראיתי אותו יושב ומדפדף ככה עם הפלאפון. זה באמת היה מדהים. הדברים קצת שאני אקח לעילוי נשמתו. זהו, יהי רצון שהערב הזה יהיה גם לעילוי נשמתו, גם לניצחון, בעזרת השם, חטופים שיחזרו. כשאייל נהרג, כאילו שמעו מכל המעגלים שלנו וכל הזה, אז שהיה אירוע ושכולם זה, אז התקשר אלינו ישר, כשחזרנו הביתה, וזה התקשר אלינו הראש שיבה, התקשר לשמוע מה זה, וכולם יש דבר ראשון דיברו על אייל, אז ככה הרב שמע המון על אייל, וגם הוא, כמו כולנו, הוא שם דמות המרשימה מאוד. אז הוא הזמן, כאילו, הזמנו אותו להגיד, כאילו, לדבר קצת על לדבר קצת בערב הזה. נמשיך את הדיבורים על אייל אחרי זה, כי באמת יש לה הרבה אנשים מה להגיד. פשוט הרב קצת קצר בזמן וחניות וכאלה וזה, אז הוא ידבר עכשיו ונמשיך את זה אחרי זה. עוד הרב.